שלום אנשים, מה שלומכם? אני רוצה לדבר איתכם על העבודה שלנו, איפה אנחנו נמצאים בחיים, ומה המשמעות של החיים שלנו בכלל. כשאנחנו נולדים, החיים שלנו מתחילים, ויש לנו בערך עד גיל 80 לחיות, אם יש לנו הרבה מזל. עכשיו, מגיל 20 בערך, אנחנו נהיה בעבודה. עד גיל 20, גיל 60, 67, אנחנו נהיה בשוק העבודה, אנחנו נהיה הכוח המפרנס של המשפחות שלנו ומדינה שאנחנו חיים בה. ובתקופה הזאת, זה הרוב של החיים שלנו. פה נמצא כל הזמן שאנחנו חיים, אז ממש כאן. האם אנחנו עובדים במשהו שאנחנו רוצים? האם אנחנו בכלל נהנים לעבוד במה שאנחנו עובדים? מה משמעות החיים? להתפרנס? לא למות? כי נראה לי. אנחנו נולדנו לחיים האלה, למצוא לחיים שלנו משמעות. והמשמעות של כל אחד מאיתנו יכולה להיות שונה. ואני בטוח שהיא שונה ממשמעות שלי, שונה מהמשמעות שלך, או שלך, או שלו, וגם שלהם. אבל למה שאנחנו נעבוד בעבודה שאנחנו שונאים, עם אנשים שאנחנו אוהבים, בשביל לעמוד באיזשהו סטטוס חברתי כלשהו, בגלל שזה מקובל לעבוד בעבודה מסוימת כך וכך? אני אשאל אתכם שאלה עכשיו כאותי. וזו השאלה שתקבע הכל. אם עכשיו אתם יודעים שאיפה שאתם עובדים עכשיו, זה איפה שהילדים שלכם יעבדו. זה מה שהייתם רוצים שהם יעשו? אם זה לא טוב. אם איפה שאתם עובדים עכשיו ואיך שאתם עובדים עכשיו, ככה הייתם רוצים שהילדים שלכם יהיו? כי בסופו של דבר, הילדים לוקחים דוגמה מההורים. מה שאני אומר לכם זה שאם אתם עובדים בעבודה שאתם לא אוהבים, אם אתם נמצאים במקום שבא ואת לכם רע, ואתם חיים רק בשביל סוף השבוע הקצר הזה שרק מצמצתם והוא נגמר, אתם לא נמצאים במקום הנכון. אתם נמצאים במקום הלא נכון, אתם עושים את הדבר הלא נכון, חושבים לא נכון. כי המשמעות של החיים שלנו זה לא לחיות בשביל לשרוד, או בשביל להתקיים. המשמעות של החיים שלנו זה למצוא את מה שאנחנו רוצים לעשות הכי הרבה. ובזמן הכי הרבה שיש לנו לחיות, אנחנו צריכים לעסוק בתשוקה שלנו. אם התשוקה שלנו היא מה שנותן לנו את האש בעיניים, אם הכניסנו את הברק בעיניים ואת האנרגיה ליקום לפני השעון המעורר, זה הבחירה שלכם איזה משמעות נותנים לחיים שלכם, והכל רק בידיים שלכם. עכשיו אתם בטח מורים לעצמכם על מה הוא מדבר, אני לכם מאוד פשוט. אני לא יודע מה אתם אוהבים לעשות, אבל מה שאתם לא אוהבים לעשות אתם צריכים להתחיל לעסוק בו יותר. זאת אומרת, מה שיש לכם שלנו זה לצייר, לכתוב, אתם רוצים לתכנת, כל מחשב יעבוד, אתם רוצים לצלם, יש לכם את הסמארטפון, ואל תגידו לי שזה לא מספיק, כי אני התחלתי את הערוץ שלי עם הסמארטפון. יש לכם את מה שצריך בכיס, ואם לא, בבית. אתם יכולים להתחיל עכשיו, תתחילו עם מה שיש. התחלתי לצלם עם סמארטפון מיושן, עם זה, היום יש לי עסק. מה שאני אומר לכם זה שפשוט תתחילו עם מה שיש. ואני בכוונה לא מנסה להפוך את הסרטון הזה יותר מדי פנסי, אני עושה אותו הכי רו שיש. עכשיו אני רוצה לשמוע אתכם, כן, מי שצפה בזה עד עכשיו, בתגובות למטה, מה הדבר שאתם הייתם רוצים להתחיל? מה הדבר שאתם רוצים לנסות ולא יודע מאיזה סיבה? ההורים לא תומכים, הסביבה תצחק, לא משנה מה התירוץ, אני רוצה לשמוע מה זה, ואני רוצה לשמוע אתכם מדברים על זה. ברגע שמישהו מדבר על החלומות שלו, אפשר להגשים אותם. יש חלומות צריך לצעוק חברים, ככה אפשר להגשים אותם. אני רוצה לשמוע את הכל, פה בתגובות למטה. אני אקרא אותם ואני אדבר עליהם, ואני רוצה להפוך את הערוץ הזה לערוץ של מוטיבציה. כן, הערוץ הזה עד עכשיו היה תיק עבודות גדול של כל הסרטונים שאני עושה ללקוחות שלי, אבל אני רוצה שהערוץ הזה ייתן מוטיבציה לאחרים גם לעשות. אם זה מוזיקה, אם זה יצירה, אם זה אומנות, אם זה כל דבר. אני רוצה לראות אנשים שמנסים, כי הדבר הכי עצוב בעולם זה חרטה שלא ניסית. מעולם לא מאוחר מדי, כועד יש לך דופק ונשימה. תזכרו את זה, תסתכלו על הגרף הזה, איך שבו טוב, איך הייתם יכולים לשפר את החיים שלכם לטובה, דבר אחד בשגרה הימית שלכם. משנה מה זה, שזה חשוב שיהיה עליכם. עד כאן עם חברים, ואנחנו נפגש פעם הבאה, תמשיכו לחייך. יאללה ביי. מעולם לא מאוחר מדי, כועד יש לך דופק ונשימה. תזכרו את זה, עד ליום האחרון שלכם.